הרבה אנשים אומרים שאין להם זמן, או שהם מרגישים מאוד מאוד מבולבלים בחיי יום יום. כי זה נובע ממקום של חוסר שליטה. וחוסר שליטה בזמן, חוסר שליטה ביומן, חוסר שליטה שהם לא יודעים באמת מה הם צריכים לבצע ומה הם לא צריכים לבצע. אני באמת רוצה לתת טיפ היום. ואני חושב שמי שבאמת יאמץ את זה יראה את עצמו במקום אחר לגמרי. והטיפ הוא עובד בצורה שמה שחשוב לנו בחיים, את זה אנחנו צריכים לעשות וליישם, ואת הדברים שהם פחות חשובים, לא שלא לעשות אותם, לא שלא לרשום אותם ביומן, או לא להוציא אותם מכלל המחשבה שלנו, אבל אנחנו צריכים לשים את זה יותר בצד, ואת הדברים החשובים ביותר לשים לפנינו. ואני אתן קצת הסבר לזה, מה אני מתכוון. שאתה קם ביום יום, ואתה מסתכל במטלות שיש לך לעשות, זה יכול להיות 10 דברים, 15, 20 דברים, אני לפעמים קם בבוקר ויש לי 40 דברים לבצע, אז אתה נהיה מאוד מוטרד, ואתה מרגיש כאילו עודף משקל, וואו, אני לא יודע מאיפה להתחיל. ואתם צריכים פשוט לרשום את הדברים החשובים ביותר שיש לבצע באותו יום. ובדרך כלל זה לא יותר משניים, שלושה דברים שהם חשובים באמת, והשאר זה דברים קטנים מאוד. וברגע שאתה עושה דבר כזה, אוטומטית הכל נרגע. אני מכיר את זה טוב מאוד, ואני בטוח שאתם מכירים את זה, שתפעמים אתם מרגישים, אין לי זמן בחיים, אין לי זמן. ואני אומר לכם, לפעמים אני גם מרגיש, אין לי זמן, פשוט אין לי זמן. אבל ברגע שאני יושב מול היומן, ובכלל מי שלא עובד עם יומן, אז בדרך כלל הוא קם בבוקר, הוא פשוט מרגיש עומס שהוא צריך, הוא פשוט לא רגוע. למה? כי הוא קם, הוא אומר, אני צריך לעשות את זה, זה, והדברים לא ברורים לו, הם לא יושבים מולו, מול העיניים, אז זה מאוד מאוד מכביד על בן אדם, מרגיש כאילו, אני צריך לעשות כל כך הרבה דברים, אבל בעצם שהוא יושב עם נייר מולו, או עם יומן, ורואה, וואו, אני רק צריך לעשות 10 דברים, שהוא רושם את הדברים, ורואה את הדברים, הכל נראה אחרת, באמת שהכל נראה אחרת, ובן אדם נרגע הרבה יותר. אז מה שבעצם אני אומר היום, תיקחו את הדברים החשובים ביותר, שיש לבצע, ותעשו את הדברים האלו, תתמקדו בדברים האלו. הבעיה שאנחנו, אני אומר בפרט אני, לפעמים אני שם את תשומת לב בדברים הקטנים יותר, ולא בדברים הגדולים והחשובים יותר. לכולנו יש בחיים דברים מאוד מאוד חשובים, שאנחנו רוצים לבצע, ובסופו של יום לפעמים אנחנו נתקלים בדברים היותר פשוטים, שהם לא בעצם מביאים אותנו ליעד שאנחנו רוצים, להכנסה שאנחנו רוצים, אם זה משהו עסקי בכלל. לפעמים אנחנו יכולים ממש למצוא את עצמנו עוסקים בדברים שהם לא מכניסים לנו כסף, מאשר הדברים הגדולים שאנחנו כן רוצים שיכניס לנו כסף. אנחנו לא מתמקדים בתמונה הגדולה יותר, ואנחנו רוצים את עצמנו בתמונה הקטנה יותר. אז פשוט לשים את הדברים החשובים באמת לפנינו, וזה משנה את כל היום. אני מקווה שהטיפ הזה עוזר לכם, באמת שאני אוהב אתכם, שיהיה לכם כל הברכות.